בשנת 2002 נסעתי לתקופה שבסופו של דבר הייתה שנה וחצי לארגנטינה, הייתי בבואנוס איירס, וזאת הייתה החלטה שלקחתי אחרי שהייתה, מה שקראו, קריסתו של המעמד הבינוני והבנקים שמנעו בעצם מהרבה בעלי חשבונות למשוך את הכסף שלהם בצורה חופשית כמו שהיה מותר קודם לכן, וזה הוביל להתפרצות, זאת אומרת, לזה שההמונים פשוט יצאו לרחובות, לזה שהמעמד הבינוני והמעמד הנמוך חברו יחד והצליחו להפיל את השלטון מספר פעמים, וכתוצאה מזה התחילה התארגנות אזרחית מאוד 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 גדולה, שבעצם הייתה גם קיימת קודם, אבל ברגע שהמעמד הבינוני הצטרף לעניין הזה, אז היא קיבלה תעודה תקשורתית. עכשיו, אני רוצה להתחיל רק, לפני שאני מספרת על הדברים שראיתי שם, בסיבה שבאמת הובילה אותי לשם, וזה ה... כי פשוט ראיתי שזה נמצא בשם של יום העיון, שזה אי-הוודאות. אז הדבר העיקרי שהובילה אותי לשם זה העניין העמוק לראות מה קורה, שכל מה שהאמנת בו קורה. שכאילו, אנשים שפשוט חשבו ש... זהו, כאילו, אלה יהיו החיים שלהם, הם יעבדו איזושהי עבודה, יהיה להם בית, ילדים, הם ילכו לבנק, הבנק יספק להם את הכסף, ופתאום כאילו הכל מתפרק לנגד העיניים. זאת אומרת, מה עושים? כשכל מה שאמרת פה הוא פשוט לא רלוונטי. והתחושה הזאת שאין מה לעשות, זה העולם שנצטרך להתמודד איתו. זאת אומרת, אחד המרכיבים העיקריים, זאת אומרת, לא זה העולם שנצטרך להתמודד איתו, העולם מכר לנו ודאות מסוימת, היא כנראה לא נכונה, והשאלה איך מייצרים ודאות אחרת. זאת אומרת, בעיניי כן דיון על קואופרטיבים וכן דיון על אלטרנטיבות, ורוב הדברים שראיתי, כל הזמן חיפשתי אצל אנשים, וכל מה שראיתי זה איך הם יצרו מרחבים שנותנים להם ודאות, איך הם יצרו מרחבים שנותנים להם זהות, ביטחון, השתייכות, זה מה שאנשים חיפשו. ושלושת צורות ההתארגנות העיקריות שראיתי שם, הראשונה שאני אדבר עליה, כי היא כאילו הייתה הכי, אחת המתוקשרות, זה באמת האספות השכונתיות. זה מה שקרה, שפשוט אנשים רובה באפיון של מעמד בינוני שנהיה מעמד בינוני נמוך או נמוך, התחילו פשוט לצאת כאילו בחוסר היכולת להתמודד עם המצב, פשוט יצאו לכיכרות לרחוב והתחילו להיפגש ולדבר אחד עם השני. וכיוון שבנושא הזה גם, ובכלל הרטינה בנויה מכיכרות, אז הם פשוט התעסקו בכיכרות והתחילו לדבר והתחילו ליצור דברים. עכשיו, במרחב הזה, עיקר הדברים שנוצרו זה באמת היה יותר מה שנקרא עזרה הדדית. סחר חליפין מאוד גדול, או מפגשים קבועים של אספות שכונתיות אחת לשבוע, הרבה מאוד תפסו מבנים, מה שנקרא סקודים, תפסו מבנים שהיו ריקים והתחילו להפעיל בהם מרכזים קהילתיים. עשו להם בית חדש למעשה, זאת אומרת, במרחב שבו הם הרגישו ש... כל מה שהם מבינים בו, אבל יצרו להם אי חדש של ודאות ושל ביטחון שהיה מבוסס על הקשרים ביניהם, על העזרה הדדית, על לתמוך אחד בשני ולעשות פרויקטים ואיזשהו מרחב שהוא גם תרבותי והוא גם כלכלי משותף. אחת מצורות ההתארגנות הקודמות שהיו היא מה שנקרא תנועות המובטלים, שהייתי שם במהלך חודשיים וחצי, התייעלתי תנועת מובטלים כזו, שזה לחלוטין נבע מחוסר ודאות ורעב. זאת אומרת, זה היה קבוצות, זה התחיל כממש קבוצות של נשים וגברים שלא היה להם מה לתת לילדים שלהם, לא היה להם אוכל לתת לילדים שלהם, והם פשוט התחילו להתאסף ולעשות מה שנקרא חדרי אוכל משותפים. זה לא בתי תמחוי, זה חדרי אוכל, זאת אומרת, זה מקום שבו כל אחד מביא קצת אוכל, או מקום שבו אם אתה הרבה מאוד פעמים מקבלים מהממשלה מזון יבש, מה שנקרא, אז פשוט אוספים אותו ביחד כדי שהכמות תגדל. ואז זה התחיל כחדרי אוכל משותפים, ואז לאט לאט היה צורך לדרוש כאילו יותר אוכל, כי יותר ויותר אנשים הגיעו, אז התחילו פשוט הקבוצות של אנשים שהיו בחדר אוכל, פשוט התחילו לחסום את הכביש ולדרוש מהממשלה גם סובסידיות וגם מזון. ולאט לאט זה פשוט הלך והתרחב לתנועת המונים, שנקראת תנועת, כאילו, זה תנועת הבלתי מועסקים, נקרא לזה, או חוסמי הכבישים, שכמובן יש הרבה מאוד פנים בתוכה, יש תנועות סינדיקליסטיות, מפלגתיות,
כאלה שהן לא מפלגתיות לחלוטין, אלא מדברות באמת על איזושהי אוטונומיה כלכלית ותרבותית, אבל שהן באמת התנועות אלה שאני הייתי איתן, שהן הכי מדברות, כי אנחנו דורשות מהמדינה כסף כדי להתארגן, הן מהר אחרי שעברו את השלב הראשון של לדרוש כסף כדי לחיות, התחיל לדרוש כסף להקים קואופרטיבים. זאת אומרת, הקבוצה שאני הייתי איתה, שיש קבוצה מאוד גדולה בינים שחיים ביחד ויש להם שני מרכזים קהילתיים שבהם הם מנהלים חדרי אוכל, אז יש להם גם קבוצה שמסובסדת על ידי תקציב שהם קיבלו מהמדינה לתפירה. הם מקבלים, הם לוקחים בגדים יד שנייה, הם מתקנים אותם, הם מוכרים אותם. לחם, פסטות, ריבות, וגם כל מה שקשור לכישורים שבעצם היו לאנשים שם של נגרות או רתכים, אז עשו איזושהי קבוצה שהם נגיד עשו ייצור מאוד, תיקון מאוד גדול של כיסאות, אז מדי פעם הם מקבלים עבודות. עכשיו זה לא משהו, זה לא כסף שמצליח להיות כסף פרטי. זאת אומרת, זה לא מגיע לאנשים בצורה פרטנית, זה מגיע לקבוצה. והקבוצה בעצם עם זה מצליחה לתפקד ביחד עם זה במקום מגורים המשותף או ברמת האוכל המשותף, זאת אומרת, או הפרויקטים של החינוך הביקורתי שיש אחר הצהריים. הכסף מגיע לקבוצה. עוד אחד מהפרויקטים הם כאילו מדפיסים חולצות והם עושים הרבה מאוד הכשרות לאנשים בתחומים שונים. אבל כל זה תמיד בדרישה מהממשלה לסבסד את ההכשרה הזאת, לסבסד את הקואופרטיב הזה. עכשיו, צורות התארגנות מאוד דומות, וגם במקום הספציפי שהייתי בו, שמצוי קרוב מאוד לתחנה המרכזית, ולכן הוא מרכז שכל התנועות בעצם עוברות בו, אז יש להם, הם מוכרים מוצרים של תנועות דומות בכל האזור. זאת אומרת, יש להם של תנועת האיכרים חסרי אדמות בברזיל, ושל תנועות אגרריות במרכז ארגנטינה, ובשאיפות שלהם גם להתחבר לבוליביה, לבנדוס. זאת אומרת, הרעיון הוא שכל המוצרים שמיוצרים בצורה פחות או יותר דומה יכולים למכר שם. התנועה האחרונה שאולי היא הכי רלוונטית לדיון היום, ואני חושבת שלאן אולי כדאי לפתח אותו, לנקודות שלי חשוב להגיד לגביהם, זה באמת מה שנקרא, זה תנועת המפעלים. כתוצאה מהמדיניות הכלכלית של מנהם, של הפרטה ושל סגירת הרבה מאוד מפעלים, בעצם הרבה מאוד מפעלים התחילו להיסגר, ואז פשוט עובדים, אחד הדברים שקורו, עובדים פשוט התבצרו בתוך המפעלים והחליטו להפעיל אותם. זאת אומרת, עכשיו, וזה היה הרבה מאוד עימות עם המשטרה וניסיון לפנות אותם, אבל הם פשוט אמרו, טוב, בעל הבית כאילו לא לוקח אחריות, יש פשיטת רגל, אנחנו נפעיל את המפעלים מבפנים. יש נשאר מפעלים שממש עובדים כיום בצורה כזאת, זאת אומרת שהעובדים התחילו להפעיל אותם ומסוגלים לפרנס את עצמם, יש כ-100 מפעלים כאלו. בניסיונות ובאמת יש 180 מפעלים. ויש גם התארגנות כאילו, זאת אומרת, לעבוד מול החקיקה, שזה משהו שהמדינה בעצם כיום מאפשרת אותו ותומכת בו. זאת אומרת, היא מאפשרת את המהלך הזה. צורת ההתארגנות ברוב המפעלים שאני ראיתי היא באמת ניסיון מאוד משמעותי לצורת התארגנות שהיא שוויונית. זאת אומרת, השכר הוא שוויוני וקבלת ההחלטות היא באספה משותפת. כמובן שכמו בכל מהלך היסטורי, אז לאט לאט נהיים קצת יותר סדקים, ואולי יש מישהו שמקבל קצת יותר שכר, או יש החלטות שמקבל אותם מישהו מקצועי, אבל רוח הדברים לפחות היא מאוד כזו, בלי, אתם יודעים, בלי עכשיו לעשות איזושהי, לבדוק כמה זה מוכתם או לא, ויש בתוך זה גם היו שני זרמים עיקריים בתוך תנועת המפעלים. זרם אחד היה שבעצם נקרא לו טרוצקיסטי לצורך העניין, שדרש מהמדינה לקחת אחריות על הייצור. אוקיי? זאת אומרת שעבודתם בעצם תובטח ושהמדינה תיקח אחריות על המפעלים האלה. ומרבית המפעלים, זאת אומרת 95% מהמפעלים, הצליחו כאילו לשרוד בעצם בתנאי השוק. זאת אומרת, העבודה היא כן שוויונית, קואופרטיבית, אני לא, כאילו, או קשה לפרוט את זה אם זה אחד לאחד, אבל זאת אומרת, ברוח הדברים שתיארתי, אבל ההישרדות במשק היא בתנאי השוק. וזה גם יחסית עובד להם.
קואופרטיב הוא לא ערובה לכלום. אוקיי? בלי מודעות פוליטית ובלי ראייה חברתית רחבה, קואופרטיב יכול להיות עוד כלי לעוד צורה קפיטליסטית, פשוט קצת יותר נוחה לכמה אנשים. אם לא ניקח בחשבון בעיניי, וזה מה שראיתי גם בכנסים בדרום אמריקה, אם לא ניקח בחשבון שרוב האלטרנטיבות האלה, אם הן לא מתייחסות לטכנולוגיה ואיך לוקחים אחריות ברמה קואופרטיבית גם על כל הנושא של טכנולוגיה ואיך העולם שלנו נראה עכשיו, מה שזה יקרה זה ייצור כלכלה של עניים. במקרה טוב, מייצרים לחם, דברים שקצת יותר קל לנו, קצת פחות קל לנו, אבל החשיבה על איזה קואופרטיבים יוצרים ומה יוצרים, חייבת להיות פוליטית, אקולוגית, להתייחס לעולם שאנחנו בו נמצאים, להתייחס לזה שאם אנחנו רוצים לייצר כזאת מצלמה בקואופרטיב, צריך לקחת את זה אחריות. כי אחרת את מרבית המרחב כיום, אנחנו בעצם משאירים לאותם כוחות, ולהם לא אכפת שנייצר לחם בשכונה ובדובה. ולמכור אותו. ושמירה, אני חושבת, המשפט האחרון שאני כתבתי את הכתבה על שומר ישראל היה קצת ביקורתי במובן של זה העניין של מודעות פוליטית. אם לא ברור שכל מרחב השמירה היום הוא חלק ממדיניות של ייצור נשק, אוקיי? ושזאת העבודות הכי בולטות אצלנו, בגלל ששוק הנשק הוא מספר אחד בעולם, אז אנחנו לא ביקורתיים כלפי המערכת. אם האנשים שבתוך הקואופרטיבים והחינוך הפוליטי לא יהיה מספיק עמוק, אז אנחנו לא נוכל להתקדם עם זה. באיזה מסגרת עשיתי את זה? כרציתי.